לכולם, אני מבטיח לכם משהו מעניין, אבל קודם כל, בואו נזמין את אמה ומירנדה לכאן. עכשיו אנחנו בהחלט מוכנים. אמה, קדימה. מה שתגיד, ידע לכן כבר בחרתי את הכפתור המתאים. מגניב. מאחוריה מסתתר משהו חם באמת, פלפל צ'ילי בוער. אני לא בטוח שתאהבי את זה, אבל שום דבר אי אפשר לשנות. הבחירה נעשתה. מה זה? או לא, באמת צ'ילי? מספיק, לא רציתי אותו. מה אני אמורה לעשות עכשיו? אני לא יודע, את יכולה לנסות. אני לא בטוחה שזה רעיון טוב, אבל באמת אין אפשרות אחרת. ובכן אני כבר מרגישה שמתחמם כאן. איזה סיוט, אני בוערת. ובכל מקרה, עשית את זה. כל הכבוד. מירנדה, מה שלומך? גם אני כבר בחרתי את הכפתור. הנחישות שלך משמח אותי. אני חושב שמגיע לה פרס. מה דעתך על שוקולד? זה נראה מאוד מעורר תיאבון. אני לא יכול להתאפק. אני רוצה לשים את זה בפה. האם לא שכחת שום דבר? ובכן, די לבזבז זמן. השוקולד הזה שלך. אני חייב לתת אותו. הראש שלי, מה זה? וואו, שוקולד. הפתעת נעימה. עשיתי את הבחירה הנכונה. האינטואיציה שלי לא אכזבה אותי. אני לא מבין למה כל כך חם כאן. וואו, המתחום משתולל. אפילו השוקולד התחיל להמיס. מה קורה? לא הזיק להפיל את המזגן. מירנדה, נשארו עוד כמה. גם זה שלך. מה זה? זה לא נראה כמו שוקולד בכלל. העיניים שלי, אני לא רואה כלום. נראה שהיא לא אוהבת את זה. כן. אבל זו לא אשמתי, זה בגלל אמה. היא בוערת. אנחנו צריכים לעשות משהו בדחיפות. איפה אני יכול לקבל מים? הזכרתי. היה לי כלי. אני מקווה שזה מספיק כדי לכבות את האש. מים, סוף סוף. יש. טוב, הרגשתי הרבה יותר טוב. מזל שזה נגמר טוב. הגיע הזמן לעשות סיבוב שני. מירנדה, נתחיל איתך. לא אכפת לי. מוכנה. העומס שלך מצמח אותי. אני לא יודע מה לעשות עם הגאדג'טים האלה יפים. אני מקווה שאת יכולה לעשות. וואו, כל כך הרבה, מגניב. יש עוד משהו? תזרוק את זה מהר. אני תופסת. מגניב, זה תיק איפור. אני אוהבת לעשות איפור. אילו צלילים, אילו צבעים, לא יאומן. הגיע הזמן לקחת את המלרשת ביד וליצור. אני בטוחה שהצליח ליצור יצירת פופית אמיתית. אני רק צריכה קצת זמן כדי להפוך אותו למציאות. ובכן, אני לא אפריע לך. אני אלך לאמה. מה שלומך? הכל בסדר, כבר עשיתי את הבחירה. זה נהדר. אני שמח שנוכל להמשיך ולא לחכות. הבא בתור הוא ארטיק טעים להפליא. את בהחלט תאהבי את זה. למה כל כך קר? מה זה? האם זה קרח? וואו, זו גלידה. אני מתה עליו. כמה טוב שקיבלתי כל כך הרבה, אני מוכנה לאכול הכל. טעים להפליא. תודה. אני לא יכולה להפסיק. זה מעניין אותי. איכס, אמה, לא הזיק לך לאכול קצת יותר מסודר. לא אכפת לי על הנימוסים כשמדובר באוכל. אני די גבוהה. אולי למישהו יש שמיכה? אפל את החימום בבקשה. כנראה בשביל זה צריך ללחוץ על הכפתור עכשיו. מה את עושה, אמה? את תשברי את זה בקצף הזה. מירנדה, תעזרי לי. מה קרה? מייבש שיער. אני יכול לקחת אותו לזמן קטן? למה? כל השאלות אחר כך. עכשיו אני צריך לחמם את אמה. אני יכולה לזוז שוב. נהדר, תודה רבה. הנה רק הגלידה שלי נמסה. לא, זו כישלון. את כמו תמיד, אמה. כל הזמן חושבת על האוכל. למה שלא תחזיר לי את המייבש שיער? אני רואה שאתן מוכנות לסיבוב חדש. בואו נמשיך. אני לוחצת על הכפתור. קדימה. מה שתגידי, מירנדה. אני לא רוצה להתווכח איתך. לפני שנתחיל, אנחנו צריכים ללבוש
חפילות מגן. הנה, את צריכה את זה. בסדר, מה שתגיד. זה נהדר. עכשיו אפשר להתחיל. הלבנים האלה כל כך כבדות, אני בקושי יכול להרים אותן. איי, זה כואב. מה זה היה? אני מצטער, לבנה אחת נפלה בטעות. עכשיו תתפסי את כולם. זה כואב, מספיק. כוכביות מסתחררות מול העיניים שלי, הכל צף. למה אני צריכה על כל כך הרבה לבנים? אם את לוקחת מלט ומרית, אפשר לבנות משהו. אני חושב שתחליטי מה זה. אני לא אגביל אותך. אבל מעולם לא בניתי שום דבר. אני אפילו לא יודעת איך להתמודד עם זה. זה לא נראה טוב, למרות שיש לי הזדמנות להראות את הפנטזיה העשירה שלי. בואו נעשה את זה, אני בטוחה שזה יהיה מבנה גדול. אני אתחיל מכאן. וואו, זה מאוד מרגש, לא היה לי מושג עד כמה יש לי קיר שלם. לא היה לי ספק שאת יכולה לעשות את זה, אני חייב ללכת. האם הגיע תורי? כל כך מהר. בסדר, אני הולכת ללחוץ על הכפתור הזה. כל הכבוד, אמה. בשבילך יש לי משהו מעניין. תתקרבי מהר, קדימה, פורקים, קדימה. מה זה שם? התחושות אינן נעימות ביותר. נראה כאילו יש כאן טון של חול מתחת לחולצת ריקו. המשלוח הלך נהדר, ביי ביי. כל שנדר הוא לתת לאמה כלים, והחובה שלי הושלמה. מה אני אמורה לעשות עם זה? את תביני את זה. תחזיקי. אלה כלים ילדים. הבנתי, אני יכולה לשחק בארגז החול. תודה, אני חושבת שזה יהיה כיף גדול. אני רואה שאת נכנסת לתם. כן, תראה כמה זה נהדר. וואו, צעירה שלמה. זה נראה מדהים. מה זה? מה דעתך על הבניין שלי? ניסיתי. אני רוצה לראות מקרוב. בסדר, סיימתי. נראה שהלבנה אחת לא במקום. אני אתקן את זה. מה עשית? הכל עומד ליפול. אני מצטער, רק רציתי לעזור. תודה. יצא לו נוח. שלום לכולם, אנחנו מתחילים. שכחתי לגמרי מהגיבורות שלנו. הנה הן, מאוד שימושי. אז מי קודם? אני מוכנה, הבחירה שלי נעשתה. אמיץ מאוד, מירנדה. שווה להודות. את מקבלת קערה שלמה של מסטיק. אני אשמח לשמור אותם לעצמי, אבל אלה הכללים, זה שלך. אני לא יכולה לחכות לראות את כל מה שיש לי. וואו, זה מריח טוב. אני חושבת שזה מסטיק. נכון, לא טעיתי, כמה הם מתוקים. בדיוק כמו שאני אוהבת. ידעתי שתאהבי את זה. תהני. אני חייב ללכת לראות את אמה. את מוכנה לבחור? כן, אני רק לוחצת על הכפתור בעיניים עצמות. ובכן, לא אסטרטגיה רע, הפעם היא לא אכזבה אותך. את מקבלת ארוחת בוקר יבשה עם חלב. כמה קר, אני מרגישה כאילו נפלתי למקלחת קרה כקרח, מה זה? וואו, ארוחת בוקר יבשה עם חלב? סופר. אני אוהבת את זה, הגיע הזמן לנסות. טוב שהצלחתי לתפוס כוס ולקלוע קצת. אני רואה שאת מאושרת, זה משמח אותי. טוב, הגיע הזמן ללכת למירנדה, איך היא עושה כאן? אני בסדר. נכון, לסיטות קצת עייפות ללעוס, אבל זה כלום. העיקר שיש לי מסטיק, הרבה מסטיק, ואני יכולה לפוצץ ממנה בועות. אני חושבת שאני טובה בזה. תראה כמה הם גדולים, זה נהדר. נכנסתי לתם, אי אפשר לעצור אותי עכשיו. כל כך יפה בקופסה, זה נראה נהדר. במה הם לאסוף את כל הכדורים בצרור גדול? אני חושבת שזה יהיה נהדר. הנה, בוא לפה. כיף. לאן את הולכת, מירנדה? האתגר שלנו רק התחיל. עצור, תחזירי למקום שלך. אני לא מבינה מה קורה כאן. מירנדה פשוט טסה על החבורה של כדורים. אנחנו צריכים לחשוב על משהו שהחזיר אותה. אתה יכול לסמוך עליי, זה מגיע. מה קורה? מי פוצץ את הכדורים שלי? או לא, אני נופלת.
אמרתי לך שהתוכנית שלי יעבוד. תודה, אמה. את גאונית. מירנדה חוזרת למקום. אני חושבת שהיא צריכה זמן כדי להתאושש. אני חושבת שאני שומעת ציפורים. מי התחיל הפעם? מירנדה אולי את? בסדר, אני מוכנה ללחוץ על הכפתור. כל הכבוד, את מקבלת את הגבינה הנהדרת הזה כפרס. הוא מריח נהדר. לא הייתי מסרב לנסות פרוסה? איי, זה כואב, מה זה? מספיק. אני אסתכל מקרוב. איך זה? את מרוצה? תנסי את זה מהר. ובכנות, אני לא ממש אוהבת גבינה, אני מקווה שזה יתאים לי. כן, נהדר. תודה. אני אהבתי את זה. טוב, כל מה שמסתיים טוב. אבל עבור אמה, הכל רק מתחיל. וואו, היא כבר לחצה על הכפתור, עמוץ. אמה, בבקשה, אל תדאגי. את הולכת לקבל משהו מיוחד, אלה עכברים. באמת, אני מפחד מהם. קדימה, לכו לקופסה. אני לא רוצה להיות לבד איתכם הרבה זמן. קדימה, חברים. אני מרגישה כאילו מישהו זחל עליי. תצילו, בבקשה, תעצרו את זה עכשיו. אני מצטער, אמה, אלה כללי המשחק. אני מפחדת מעכברים, תרדו ממני עכברים, אני לא אוהבת אתכם. תחזיקי מעמד, אני איתך נפשית. זה לא מספיק, מהר, תנו לי לצאת. לפני זמן לא חשבתי על הגבינה בצורה טובה, מסתבר שזה יכול להיות טעים. אני חושבת ששמעתי שאמה צועקת, אולי היא רעבה? מה זה? לא לחצתי על הכפתור שוב? וואו, גבינה, שימושי מאוד. העכברים אוספו ממנו. אני מצטער, אמה. והנה ההתחלה של הסיבוב החדש. מירנדה, אני יודע שאת האמיצה ביותר כאן, כל הכבוד. תפקירה נעשה. אני ממהר לתת לך מה שמגיע לך. מקווה שאת תאהבי את הסליים הירוק הזה. הוא נמתח כל כך נהדר, סופר. שכחתי לגמרי שאני צריך למסוך אותו. בבקשה מירנדה, קחי את זה. זה יעזור לך להירגע. חבל שסליים כל כך הרבה זמן זורם מהצנצנת. איך, מה זה? איזו ג'יפה ירוק? פשוט מגעיל. רק רגע, זה מריח די טוב. אני מבינה שזה סליים. אני אוהבת לשחק עם זה. זה מרגיע מאוד. הוא נמתח כל כך נחמד, כן. אלוהים, זה ייקח הרבה זמן. אולי אני אקח את השאריות מהצנצנת בעצמי. תודה רבה, זה מגניב מאוד. ראש דולף, שכחתי לגמרי מרכיב נוסף. גם הוא מסתדר מאחורי הכפתור שנבחר על ידי מירנדה. אלה כדורי סליים נראים מדהים לחלוטין. אני בטוח שהם יעשו רושם על מירנדה. מה זה? לא קיבלתי את כל מה שאני חייבת? וואו, כדורים. אל כל כך יפים. כמה צבעים, סופר. אני יכולה לעשות סליים קראנצ'י. אני צריכה עוד כדורים. כפי שחשבתי, מירנדה היא אקסטטית לחלוטין. לא נכון, אני לא ציפיתי לקבל כל כך הרבה. עכשיו בהחלט יש לה הרבה מה לעשות. אני אלך לאמה. איך את? אני לא יכולה להחליט על הבחירה, אני לא אוהבת שום דבר. אבל עשית את זה ולא טעית. מסיבת קצף עם בעות הסבון הטובות ביותר בעולם מחכה לך. אני אביא לך אותם. בועות סבון, כיף, זה מגניב מאוד. אני רוצה עוד בועות. אני עושה ככל אמה. תודה, אני באמת אוהבת את זה. אני מודה, אני בעצמי נרגש. וואו, איזה בועה ענקית. וואו, אני חושבת שאני בפנים. וואו, תחושות אלה לא ניתן להעביר במילים. לא יומן, אמה, איך הגעת לשם? היי, לאן את הולכת? תעצרי, תחזירי לקופסה. מירנדה, מה אעשה? אמה עוזבת. מה קרה? חבר'ה, אתם כל כך קטנים כשמסתכלים עליכם מלמעלה. אל תדאג, אני אחזיר אותה. היא לא יכולה לעזוב אותנו. וואו, איזה מדויקת. כל הכבוד. תצילו, אני נופלת, זה כואב. איי. איי. אני מקווה שהיא בסדר. אני חושב שכן. אנחנו צוות נהדר. ושוב, את צריכה לעשות בחירה. בהצלחה, מירנדה. את מוכנה? כן, אני מקווה שיהיה לי מזל שוב. אני מבטיח לך את זה.
שוב לא טעית עם הכפתור. אם רק היית רואה כמה צעצועים יש כאן, אני בטוח שתאהבי אותם. קחי את זה, הכל שלך עכשיו. זה נראה כמו משהו קל ורח. וואו, צעצועים. כולם כל כך יפים. רוצה לשחות ולחבק אותם. דוב, אתה תהיה אהוב עליי. טוב, מירנדה מרוצה. תראו, גם אתם בו אולי. זה נראה ממש חמוד. אידיליה אמיתית. אני לא אפריע. אני מוכנה לעשות זריקה מדויקת. אני מקווה שהאינטואיציה לא תעזוב אותי. בקרוב מאוד נדע זאת. את מקבלת את המכונת המזל האמיתית ביותר. וואו, ג'וסטיק. אני תוהה מה אני יכולה לעשות עם זה? אני אנסה לנצל. אם משהו יצא? המשחק התחיל. תיזהרי. אני מבינה, אני צריכה להוציא את הצעצועים מהקופסה. ובכן, אנחנו צריכים לנסות. מירנדה, זה התור שלי עכשיו. אני מצטערת. מה זה? מה קורה? וואו, את נהדרת, אמה. וזו רק ההתחלה. בקרוב כל הצעצועים יהיו שלי. קחי את זה, אמה. אל תיגעי בי, אני מפחדת מהדבר הזה. זה המלכוד, אמה. אני מעריץ אותך. תמשיכי. אני לא אפסיק, בדיוק נכנסתי לדם. זה הדוב האהוב האחרון שלי. ניצחון ללא שאלות. הוצאתי את כל הצעצועים. מה אם נמשיך במשחק? מספיק, אמה. לא נותרו עוד צעצועים? לא, אני חושבת שתפסו אותי. תעזבי אותי, אמה, מספיק. המשחק נגמר. מירנדה, אני אציל אותך. תחזיקי מעמד. וואו, נראה שהכל נגמר. ובכן הג'וסטיק שלי כבר לא עובד. לא. את משחקת יותר מדי, אמה? לא משנה. זה נגמר. אז המשחק שלנו התחיל עם מקורנים אהובים על כולם. זה לא הוגן שיש לה, ויש לנו כל כך מעט. אני מסכימה. יש כל כך מקרונים והכל שלי. אולי תתחלקי בנו? לא. אז איך את רוצה? בואו, יש לי עיניים גדולות. טוב, תפסיק להתעסק. פחדת אותי. אתה כמו תמיד. אין לנו הרבה, אבל זה טעים מאוד. אני מסכימה. אני רעבה, אני רוצה עוד. גם אני רעב. יש לי רעיון. בוא נגנוב קצת. קדימה. זהו זה. אני מקצוען בזה. תני לי גם. אתם משאירים את אמה בלי דברים טובים עכשיו. כמה טעים זה? ועכשיו יש לנו גן הרבה. גונבים לאור היום. כפיים, זמן שוב. אני יודע שזה לא מריח טוב. יש לי הרבה. אני לא רוצה. אצלך יש לי הר שלם. יש לי אחד, אבל אני גם מתוסכל. איתן, אתה תתחיל. אתה גבר. למה אני עושה את זה? אוף, זה מריח נורא. מה אדם? תנרשי, אפילו יותר גרוע. איתן מסכן. תירגעו, אמה עכשיו את חייבת. אולי כדאי שתזרוק את זה. תעצרי, תאכלי. אני מזריחה. איך, זה מגעיל. אמרתי לך. ג'וליה, אנחנו מחלקים לך. מישהו קורא לי. תשבי, אל תשקרי. בסדר. זה יותר טוב. אני חזקה, אני יכולה להתמודד עם זה. איתן, אל תהיה כל כך מרושע. תראי כמה מצחיק. למה אני בכלל אוכלת את הדבר המלוכלך הזה? את יודעת מי חסר? ערפד. אל תצחוק, איתן. נשאר קצת. תאכלי שום או שאני אוכל אותך. אל תציק לי, ובלידך זה מחליא. את כבר ירוקה. אני גוסס. סוף סוף נגמר קירקס הזה, ושהוא לא יחזור אלינו שוב. בנות, ניצחתם את ערפד.
כיף וכיף, ואחרת הצהריים היא על הלוח הזמנים פנקייקים. לאיתן יש אחד, לאמה יש כמה, ולג'וליה יש מגדל שלם. אני רעב, אז אני אתחיל. כדי להעיר את הפנקייק, הכנתי את השמנת וממתקים של M&M's. יצא טעים מאוד. ללקק את האצבעות. אמה, תתחילי. גם אני אשפר את הפנקייקים שלי. ראשית צריך להגדיל את זה. מערוך יעזור לי. ועכשיו הגיע הזמן לשמנת. הר שלם של שמנת. זה מרשמלו עליהם. וגם ממתקים. מתברר כמעט עוגה. ענק וטעים מאוד. איך תדחפי אותו לפה? אל תדאגו, אני תמיד אוכלת ממתקים כאלה. גם אני רוצה פנקייק. איתן, תן לי מערוך. הנה. זהו זה, זהו זה. נופל! ישר עלינו, סליחה. תקבלי פנקייק. ועכשיו מסטיק. לאיתן יש הרבה, לג'וליה יש קצת פחות, ואמה מתספקת באחד. אל תתיישו. וואו, לא מסטיק שלי. טוב, בוא נתחיל. הוא כל כך עסיסי, וכל כך הרבה. תשמרי על הפה שלך. יש לי פה טוב, אני יכול לעשות את זה. רברבן, אבל גם לי יש מסטיק. היי, ג'וליה, יש לי משהו בשבילך. קדימה. אפשר להפנט אותו. וניקח הכל. כן, יש לי כאן מעגל מיוחד. היי, איתן. מה את רוצה? תראה את זה. עשינו את זה. היא מנדרלת את הידיה. תפוס את המסטיק. מה? תעזבי את זה, זה שלי, זה לא הוגן. שולל טיפש. תחזירי את זה, גנבות. כבר נמאס לנו עם הצעק שלך, צריך לשתוק אותך. מסטיק זה בסדר. רעיון טוב. 1, 2, 3, בשולחן שלנו בלימונים. אני יודעת שאתם לא אוהבים אותם, אבל לאמה יש המון כאלה, לאיתן יש פחות ולג'וליה רק אחד. ג'וליה, את תתחילי. בסדר. איכס. איכס, מגעיל. קדימה, איתן. בסדר. זה אפילו חמוץ בשבילי, אני עומד לבכות. אמה, תנסי. זה קל. חמוץ, אבל אפשר לאכול. לא, זה מגעיל. תרקי את זה. אולי מי תציל אותנו? רעיון טוב, ג'ולי. הנה ברס מיוחד, איתן, תן לי את הכוס. הנה. באמת מסתבר. כוס אחד לא תספיק. אין בעיה. שניהם לא הספיקו. קדימה. יש כזה, הוא ענק. וזה כבר נגמר. תראו, אל תשפכו. תחזיקי את הצלחת. זה לא עוזר. אני מחפש. כל כך מצחיקים. מיץ חמוץ. איתן, קדימה, תעשה משהו. קל. נקניקיות. לאמה יש אחד, לג'וליה יש יותר, ולאיתן יש 100 שכבות. אני ראשונה, וקטשופ לא הזיק. וגם חרדל. מה איתי? לך מפה, הגיע הזמן לנסות. זה טעים מאוד. מאוד מעורר תיאבון. איתן, אתה תעשה את זה. זה יהיה טעים. אמה, אפשר לקבל הרדלים? בטח, קח את זה. מגניב. אני אפילו לא יודע איך לתפוס הכל. איתן הוא גרגרן. אני לא יכול להפסיק. עכשיו תראי.
מים! כמובן. מה זה? עכשיו אני אעבוד על הגרגירן שלנו. איך הוא יערוף את הכדור? עידן, זה בשבילך. עוד נקניקייה? אף פעם זה לא מספיק. אופס, בום. ובאמת בום. מה יכול להיות טוב יותר מאשר מסטיק סוכריה על המקל? אז אני חושבת ששום דבר. לג'ולי יש הרבה כאלה, לאיתן יש פחות כאלה, ולאמה לצערי יש רק חבילה אחת. לא, רציתי עוד. יש לי מספיק. אני הולכת ללעוס את המסטיק הזה כל החיים, מגניב. אמה תראי. איתן, תראה. תינקו, יש לי יותר 2 משיכות וכל המסטיק כבר בפה שלי. הם כל כך חסיסים, תראו כמה יש. אולי תפסיקי להתרברב? למרות שיש לי פחות, המסטיק נשאר מסטיק, וטעים מאוד. ואני רוצה יותר. קצת קסם. ותראו איזה חבילה גדולה. את מכשפה אמיתית. עכשיו יש לי המון מסטיק. היי, מה לידכם? את הבועה שלי? תחזקו אותי, אני עפה. מעניין, אני יכולה לעשות את זה? כן, ואני טסה. אני טסה. אמה, תראי, טסה. מה? אמה, גם את? לאן אתן הולכות?